טוב, כפי שאתם רואים, פלאש שבאמצע זה בעצם שפט, הוא המטרה שלנו כרגע. חבר'ה בגיל אסקובר, אין לנו תמונה שלו, דבר כזה. ימה, כל הצוות כאן, 2 דקות היינו פה ושם. אין אחד שהולך לישון הלילה, איזה טירוף, פוליטים פה יאללה. אסקובר הצטרף לחגיגה, אף אחד לא יעשה אותו מסיבה. השתבלזל מתל אביב וחיפה, כל העיר בבעלה. להקים פעם ולגבור, ראשון בחזרה, אף אחד לא יפסיק אותנו, עד שנכניס פה מלחמה. כי השתרה, אל תעבור לעזרה. הצדק שלי בשטח, משתפים פה פעולה. השפה שלי שומרת וכי אין דיבור לדרוע. שלפתי את האקדח ישר חשבו פיגור. הוויד שלי הכי חזק בעיר וזה ידוע. מה אל רואים הגנג שלי כן זה אזור לגוע. תביא את הנשקים כי זה קרובה עורמת. ספק עם השוטרים ולפעמים ספקים תופס. ימית ימן יפר כולם להקיע את הכל שולפן כתוב. להקים פעם ולגבור, הראשון בחזרה, אף אחד לא יפסיק אותנו, עד שלכניס פה מלחמה. כי השתרה, אל תעבור לעזרה. הצדק שלי בשטח, משתפים פה פעולה. אתה רואים כאן באירוע, בוא ניכנס שדר, ניתן לגבול. אנחנו מחללים, אנחנו עפים.